ללכת לבית ספר חדש יכול לשנות את החיים. בעיקר אם מוצאים מעבדה סודית עם שלושה יצורים שחיים בצנצנות. קראנץ', ברקה ואובל, המפלצונים. חוקר הטבע דאווינד אסף אותם מרחבי העולם. עכשיו, אם נפענח את הספר הגדול שלו, נוכל ללמד אותם מספיק בשביל שיחזרו הביתה בשלום. אבל רק אם נצליח לחמוג מבן רייסברגר וממכונת איתור הצנצנות המטורפות שלו. המפלצונים, הם בחוץ, ואין שום דרך חזרה. איכסה, קראנץ' מלוכלך, ברקה מסריח. יש עליי חרקים, הצילו! קראנץ', תמצא את החרקים של אובל. איי, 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 איי! מה בדיוק קורה פה? לאובל יש חרקים! בשם כל המפלצונים, יש עליי חרקים רק מפני שאתה מלוכלך ולברקה יש סנאים. הלכלוך שלכם מלכלך את אובל. היי, זה לא נכון. כן, לא, אמיתי. נקנקייה. בסדר, זה קצת נכון. חרקים, נקנקיות חצי החולות? והדבר המוזר הזה שגדל על ברקה, זה גדול! זה כל כך דוחה. מתי בדיוק הייתה הפעם האחרונה שבה התרחצתם? אימוני SOS דחופים מתחילים עכשיו. הנושא הוא היגיינה אישית. זה הזמן לאמבטיה. בסדר חבר'ה, לזה קוראים סבון. יפה. משתמשים בו כדי לשטוף את עצמכם. לא שעשיתם את זה בעבר. כדי שתראי להם סופי. אני חושב שהסבון נעלם. אוקיי, הרחצה הסתיימה, צאו החוצה. דיוויד, אנחנו חייבים לזוז, אנחנו נאחר לשיעור. ביי בינתיים מפלצונים, תזכרו, תהיו נקיים, תהיו שמחים. היי ילדים, רוצים סבונים של הנקניקייה המטופשת? לזמן מוגבל בלבד, מחלקים דגימות בחינם בתחנת הטלוויזיה. אז, קדימה, בואו תסתבנו עם מטופשת. סבוני נקניקיות? איי איי איי, אני כבר לא נקי יותר ועם ריח טוב. הצמר של קראנץ' מסריח ועכשיו אני מסריח. גם אני, קדימה אובל, אפילו שאין עוד סבון בו. בואו נראה אם נוכל להוריד את הדבר הזה. קראנץ' יודע איך לשמח את החברים. קראנץ' ישיג סבונים של מטופשת בתחנת הטלוויזיה, ואז ברקה ואובל ינקו את הצמר המסריח. היי, ילדונצ'יק, אל תשכח לרחוץ מאחורי האוזניים החמודות שלך. היי, ילד, רוצה להתנקות בסבונים של מטופשת? לא, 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 לא. קראנץ' מתעניין מאוד. אם קראנץ' יריח טוב מבפנים, אז אולי גם הצמר יריח טוב. לא טוב כמו נקניקיות אמיתיות. אבל בסדר. מפלצת! מפלצת! יש שם מפלצת ענקית! גדול! איפה? איך היא נראתה? או, נו באמת, דיוויד. מדענים הפריחו סיפורי מפלצות כבר מלא שנים. אין בכלל דבר כזה. אז תסבירי מה אני ראיתי. זה היה ענק, והוא נהם, והקציף ו... נהם? הקציף? כן. אני רוצה לדווח שראיתי מפלצת. ובשביל הדוח הרשמי, השם שלי הוא... מפלצת! מתחיל בנעילת חירום של בית הספר. כולם לחזור לחדרים שלהם מיד. קדימה! שירותי החירום? יש לנו פולש בלתי מזוהה. והוא תואר כמפלצת. כן, הערב. קרנבל בית הספר מתחיל מחר, ולא נוכל להרשות שמפלצת תסתובב כאן.
זה ממש לא הוגן! אם יש מפלצת אמיתית שם בחוץ, אני רוצה לראות אותה! אם יש שם מפלצת ואני בטוחה שאין, כדאי שנזהיר את המפלצונים. לא! אולי תיזהר, צ'נג, כמעט שברת את מאתר הצנצנות החדש. בוס, יש מפלצת כאן בחוץ! איזו מפלצת? יצור שנוהם ומעלה קצף בכל מקום! ראשי, צור! ברור שהמפלצת שלך היא לא מפלצת, אלא מפלצון. אבל לפני שנצא לצייד, אני צריך לעשות שינוי מהיר במאתר הצנצנות. ואז הוא אמר שהמפלצת השמיע שגות! קראנץ'! סליחה! קראנץ' מפחד ממפלצות! אין דבר כזה מפלצות! אבל אתם הולכים להישאר איתנו רק למקרה שיש, נכון? לא, לא נוכל. בית הספר במצב חירום, לכן הוא נעול. אנחנו אמורים לחכות בחדרים שלנו. אז כדאי שנלך לפני שהם ישימו לב. ואני צריך אמבטיה. אנחנו כבר חוזרים. היי, בגלל קראנץ' צריך לעשות אמבטיה עוד פעם. כל זה באשמת קראנץ'. קראנץ' ישיג עוד סבונים של מטופשת בתחנת הטלוויזיה. אבל מפלצת! קראנץ' מפחד מהמפלצת. קראנץ' יגן על עצמו והתמודד עם המפלצת! למען החברים! עיצוב פשוט כל כך, זה גאוני! תראה, כשזה מאתר מפלצון, בועות יוצאות החוצה. זה יגרום למפלצונים להחליק, מה שיאפשר לנו לתפוס אותם. מה? מי קרא להבטחה? אני, בוס. זה נועל החירום. טוב, עכשיו נצטרך להשיח את דעתם כדי שנוכל לתפוס את המפלצונים קודם. מהר! תרצו להתחיל ברעיון עם עד הראייה שנמצא שם, בבית הגדול? כן, אדוני. מהר, בואו נמצא את המפלצונים האלה. אני אומר שנראה אותה. אני לא מפחד. אני אצלם תמונה של המפלצת והיא מפורסם. קודם מפלצת אקדמיית בייטמן, ואז ביגפוט, ידי. חברים, הקריירה שלי מוכנה. איפה קראנץ'? אוי, לא. המפלצת תפסה אותו. כמה פעמים אני צריכה להגיד לכם? אין דבר כזה מפלצות! אז תסבירי איפה קראנץ'. אני לא יודעת, אבל אנחנו חייבים למצוא אותו, לפני שמישהו אחר ימצא. תתחבו! אהה! מכאן! כן, זו הייתה בטוח מפלצת. ולמקרה שאתם צריכים את זה לדוח, השם שלי הוא... צמר מסריח! הסבון של מטופשת מריח טוב. אולי הוא טעים יותר! לשם! מפלצת! תפסתי! היי, זה נראה לי כמו איזה... קראנץ'! יש לנו בעיה רצינית. אנחנו קרובים. אתה תלך מכאן, אני אלך לשם. מהר! חזרה למערה! בואו לשם! למקומות, איקון, אש! אני מקווה שהבוס מצא את המפלצונים לפני ש... אני בא, בוס! נשים קצת חומץ, קצת מלח, והנה!
אין יותר בועות. אנחנו שמחים כל כך שאתה בסדר והמפלצת לא תפסה אותך. אנחנו מצטערים שגרמנו לך להרגיש רע בגלל הצמר שלך כאן, שגם אם הוא מסריח, הוא באמת שימושי. שמירה על היגיינה חשובה מאוד למפלצונים, כדי שהם יוכלו ליהנות מאורח חיים בריא וגם לעשות כיף. אובל נקי ומריח טוב שוב. זה לא אני. זה גם לא אני. זה לא אני. בסדר, זה אני.